רב שמעוני, אתה מואשם בסעיפי האישום הבאים: הפקרת חבר, שקרים, בריחה וניתוק מהמציאות. האם אתה מודה? וואלה, אין לי מושג על מה אתה מדבר. אני ערן. אתה? אני ערן. אני אדם. מה חשוב לך בחיים? כמו כולם. שיהיה לי טוב. מה עושה לך טוב? חברים, צחוקים, מורן. תגיד, אלוני, אנחנו מסודרים? מה דואגת? היום יושבים ליגה, חבל לך על הזמן. Put your hands up, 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 get on the גיליתי floor. בגרם נמרח כל כך מהר. יופי, הגיע הזמן! חשבתי שנשאר פה כל היום בלי לעשות כלום. Get on the floor, put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your זה כל פעם אותו דבר, וזה כבר נמאס. Get on the floor, put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. מסיבה זה גראס, גראס זה מסיבה, זה מה שאנחנו אוהבים, זה מה שהניף אותנו לשמיים. חשוב לך לא לפגוע באנשים שאוהבים אותך? מה שאתה רוצה להיות, נרקומן, הומלס, אתה רוצה שאנשים יצביעו עליך ברחוב? מלחיץ לשקר, אה? זה משנה אותו. בחברה מתוקנת אין מקום לנרקומן. די, אני לא יכול יותר! אז כן, אה? איזה חרא לך עכשיו? ראית איך הכל נראה באמת? דברים לא הסתדרו ככה בדיוק איך שרצית.